פלסטין התקבלה כמדינה חברה באום. אמנם משקיפה, אבל מדינה. מאז ההכרה, ישראל הפכה לשולטת על מדינה תחת כיבוש, ולא רק בשטחים כבושים. על המשמעויות של היום שאחרי, בפאנל שקיים השבוע הוועד הציבורי נגד עינויים. הקטע של משקיפה או לא משקיפה באום, יש לו משמעות קטנה. זאת אומרת, מבחינת האם יש מדינה ששמה פלסטין או אין מדינה ששמה פלסטין, היום זה ברור שיש כזאת מדינה. מדינה לא חייבת להיות חברה מלאה באום כדי להיות מדינה. העברת אוכלוסייה לשטח כבוש מוגדר כפשע מלחמה, והעברת 500,000, 600,000 ישראלים לשטחים של מדינה כבושה, זה כבר פשע מלחמה חמור. ופשע מלחמה חמור זה אחד הנושאים שבית המשפט הפלילי בהג מאוד אוהב. כי זה קל להוכיח, כי זה מדיניות, כי זה כמות. ולכן זה לא רק שהמצב המשפטי השתנה, רמות הסיכון של אלה שמקבלים החלטות השתנו. החייל במחסום לא ירגיש את זה. היום אי אפשר כבר לחלוק על זה שהפלסטינים הם עם שמגיע להם זכות ההגדרה העצמית והם זכאים למדינה. זו התפתחות, זה ב-68, 67, ב-70 זה לא היה מוכר, וזו התפתחות שנעשית באופן הדרגתי, והיום המהלך על זה הוא שלם, ואם אנחנו חושבים על צעדים כמו חרם בינלאומי, כמו הצעדים שהביאו להפלת האפרטהייד בדרום אפריקה, אז היום כשיש הכרה במדינה פלסטינית זה הרבה יותר קל מבחינה בינלאומית יהיה למדינות ללכת את הצעד הבא ולהסכים לצעדים כאלה. הדיון במלואו ניתן לצפייה באתר הטלוויזיה החברתית.